אז אנחנו נמצאים עכשיו במה שנקרא חוף דור. חוף דור, היום הוא, אותם לא היום, עונת הרחצה לא ממש התחילה, אולי רשמית כן, אבל בפועל אתם יודעים. נגמר החופש של פסח ועדיין ריק פה, אבל חוף דור הוא אתר מאוד פופולרי לבילוי, לנופש, לקמפינג. מהסיבה הפשוטה שאתם יכולים לראות גם כאן, שהוא בעצם בנוי מהמון המון מפרצונים טבעיים, המון מפרצונים טבעיים, דיונות, קורקר שנמצאות פה בתוך המים, והדבר הזה יצר לנו פה מעגנים, לאורך כל ההיסטוריה, מעגנים טבעיים, אנחנו יודעים, מכירים את זה עוד מימי התנ״ך, אנחנו יודעים שלשלמה המלך הייתה פה בירת, היה פה איזשהו מין נציבות מחוזית, תל דור עצמו כמובן נמצא קצת דרומית לנו, קצת צפונית לנו, סליחה, תל דור הוא תל גדול, יש לו היסטוריה, אמרנו, מהתנ״ך, דרך המשנה והתלמוד, כנמל חשוב שהיה גם אז משני לנמל קיסריה. אנחנו מכירים אותו בתקופה הצלבנית, כנקודת אחיזה חשובה שהייתה פה לצלבנים גם בשולי המצודה הגדולה של קיסריה. אנחנו יודעים שבמאה ה-18, אמרנו, דייר אל עומר מקים מחדש את נמל דור החרב והופך אותו לנקודה חשובה לייצור כותנה. על הדרך שבין אזור יפו שלא היה בשליטתו לבין אזור הגליל שהיה טריטוריה שלו, היה לו מאוד חשוב לחוז בנקודה הזאת. אנחנו יודעים שנפוליאון במסע הנסיגה שלו מאקו, אחרי התבוסה הגדולה באקו, שהוא כבר נסוג מארץ ישראל, מחליט לעבור פה בדור. הנמל הזה היה בעצם בחיותו, נקרא לזה בשליטתו, ובדרך דרומה, כשהוא כבר לא צריך חלק גדול מחומרי החבלה שלו, הוא פשוט מטביע אותם בים, ולפני כמה שנים חלקם נמצאו פה על ידי ארכיאולוגים שצללו פה במים ומצאו חומרי נפץ. מי שירצה, מוזיאון למסגרגה מציג היום חלק מהממצאים האלה. אנחנו מכירים את הכפר טנטורה, אמרנו, שעומד פה כנראה מהמאה ה-19. כפר טנטורה עצמו הוא כפר ש... עוד פעם, מאיפה מגיע השם טנטורה? השם טנטורה, כנראה המשמעות שלו בערבית, זה מין איזה כובע, נקרא לזה רחב שוליים. טנטור זה כובע עם שפיץ. סליחה, צר שוליים. כן, צר שוליים, זהו, התלבטתי. השיבור של מפל התנור, זה לא תנור, זה תנורה, סמלה ערבית שיורדת כמו פעמון. נכון, כן. זה הפירוש. כן, זאת אומרת, תנורה, טנטורה, מעניין. טנטורה. לא חשבתי על ההקשר הזה, אבל טנטורה זה כובע. סוג של כובע? זה מקומות שנקרא רס הטנטורה. כן. אוקיי. אותה? מקום גבוה? טנטור. כן, עם איזה שפיץ אולי. כן, מה שאתה אמרת עכשיו. אם כי יש כאלה שטוענים שמקור בני הכפר הוא בחבל טנטור בהודו. אני לא מכיר סימוכין הזה מעבר לאיזשהו ספר שקראתי את ההקשר הזה, כי בסופו של דבר מי שחי פה היו בני ערב שחיו פה בכפר הזה. והכפר הזה, אמרנו, כפר שהיו לו מורדות ועליות, הברון רוטשילד קצת הרים אותו, הוא היה קצת בהמשך חזרה אחורה, ושוב פעם, בימי המנדט הבריטי הפך להיות כפר חשוב מאוד, בעיקר בגלל הנמל שלו. כאן מאחורה נמצא, אתם רואים, קבר. אמנם בית העלמין של הכפר, אתם יודעים איפה נמצא בית העלמין של הכפר? מגרש החניה שבו חנינו, לא נעים לומר, אני אומר את זה ואני מתבייש, אבל מגרש החניה שהיום מגיעים כל המבלים לחוף דור, הוא בעצם יושב על בית העלמין של טנטורה, משום מה. אבל גם בשולי בית העלמין הזה היו כמה מצבות, או כמה נקרא לזה חלקות קבורה יותר מפוארות, שהן לאו דווקא בתוך מרכז בית העלמין, ואחד מהם זה קבר שכנראה אולי השתייך, אני מכיר, אני לא קורא בערבית, אבל היה מישהו ש... תסתכלו פה, תראו את המבנה הזה, שיש שם שלט בערבית, היה מישהו שבא ואמר לי שכתוב שם, שמי שקבור פה זה אדם בשם עבד אל-רחים. עבד אל-רחמן. אחר כך נראה את השם... מוג'ירני, בדיוק, מוג'ירני, משהו כזה. אתה יודע מי זה? אתה יודע עליו משהו? לא. כנראה שהוא היה אולי מוכתר הכפר, אחד מנכבדי הכפר, לא איזושהי דמות היסטורית משמעותית, אבל כאן בכפר כנראה מאוד כיבדו אותו, והוא כנראה גם... המעמד שלו זה דתי יותר, זה לא קשור ל... כן, כי אני באיזשהו שלב מישהו, אני קראתי פעם שהקבר הזה שייך אולי לאדם המוכתר דווקא, אני לא יודע אם דווקא במקרה הזה, אבל לא יודע. לא יודע מי זה באמת הבן אדם, עבד אל-רחמן, עבד אל-רחים, בוריק. אוקיי.
בוג'ירני. בכל מקרה, מעבר למבנה קבר הזה, אנחנו רואים פה עוד מבנה נוסף, שהוא כנראה היה שייך לנמל. הנמל היה כאן, רואים? אחד מכנראה, אחד אולי מהטרמינלים של הנמל. כאן הם קיבלו סחורות. אנחנו יודעים שבסוף המאה ה-19 ומהלך המאה ה-20 יצאו פה למשל הרבה מאוד אבטיחים. אנחנו מכירים את הסיפורים על הנמל האבטיחים של שייח' איסקנדר בנחל אלכסנדר, של אבו זבורה, אבל גם כאן היה ייצור גדול של אבטיחים, ייצור וייצוא של אבטיחים. מצד שני הם קיבלו וקלטו פה מנמלים אחרים, בעיקר מאזור לבנון, כל מיני דברים אחרים. בקיצור, זה היה אחד מהרציפים של הנמל, אחד מהבתי האריזה שבו, או בתי, יותר נכון, הטרמינלים שבהם קיבלו סחורות, הוציאו סחורות, זה מה שנשאר. בואו נחזור, וכמובן גם מרכז הכפר עצמו, אני מזכיר לכם את מפת צילום האוויר הלא גדולה שלי, נכון? אנחנו נמצאים פחות או יותר כאן, ממש בשולי הכפר, חלק המערבי של הכפר. המפרצון שאתם רואים, המפרצון שרואים פה במפה נמצא קצת צפונית לנו, ליד מוזיאון המסגגה. היום נמצא פה, בין שני המפרצונים האלה נמצא היום החוף, נקרא לזה החלק העיקרי של חוף דור. אנחנו קצת דרומית, שלמעשה מרכז הכפר טנטורה נמצא מאיתנו ומזרחה. מה נשאר מזה היום? שום דבר. מי שילך פה ככה בין הדיונות פה ושם כן יוכל לראות שרידי בתים, או פה ושם כמה נדבכים אחרונים, למעשה הכפר נהרס. אבל זה היה מרכז הכפר. ואנחנו נחזור רגע לסיפור שלנו. אמרנו, פלוגה א' אמורה להשתלט על הכפר מצפון. להגיע מצפון, לתפוס את הבורג', לתפוס את מפני המסגגה של הברון רוטשילד, ומשם להגיע אל מרכז הכפר ולהשתלט עליו. וככה באמת קורה. בלילה שבין ה-23 ל-24 למאי, כוחותינו, בעיקר פלוגה א', משתלטים על הכפר מצפון, נכנסים אל תוך הכפר, ולאט לאט מתחילים לדחוק את הלוחמים החוצה. כאשר לוחמים מסוימים נהרגו, לוחמים אחרים ברחו אל תוך הרחוב הראשי של הכפר, שהיה פחות או יותר מאיתנו ומזרחה, זה היה פחות או יותר האזור, ולאט לאט מתחילים, זאת אומרת, איך הם מתארים את זה באלכסנדרוני? אחרי שוך היריות והקרבות על המאחזים העיקריים, איזה מין דממה מקפיאת דם השתלטה פה על האווירה, הלכו פה בתוך הכפר, כשהיה ברור שמי שבחיים כרגע מנסה להוריד פרופיל. כלומר, או אם זה אזרחים, פשוט נשאר בשקט, בשקט, שלא ישמעו, לא יגלו אותם, ועכשיו צריך ללכת ולתפוס אותם. ואם זה לוחמים, אז הם עדיין, הם כרגע מנצלים את המבנה הסבוך של הכפר, בתים על גבי בתים, כפר מאוד צפוף, לשולי הציר הראשי, דרך הרחוב הראשי שלו. ופה כמובן צריך להיות מאוד מאוד זהירים, כי אתה לא יודע מאיזה חלון, או מאיזה מרפסת, או מאיזה גג, ומאחורי איזה שיח יגיח לך לוחם ערבי ועירה בך. וככה הם צועדים להם, לוחמי פלוגה א', בעיקר פלוגה א', דו 33 בתוך הכפר. וקיבלתם, אמרנו, דף מקורות השני, דף המקורות השני של הקרב בטנטורה. אני רוצה לקרוא לכם 33, מה? לא, יש לי רק דף אחד. יש לי פה רק דף אחד? לא, סליחה, רגע. שיש לי פה ומה שיש לי פה זה אותו דבר. כך. כן. אוקיי. טוב, אם אתה נקרא, אני רוצה לקרוא לכם מה אמר סגן אלוף יעקב ארז. אבל לפני זה, הסיפור ממשיך. הם צועדים פה בתוך הכפר, בשלב מסוים הם מזהים קבוצה של אנשים שמגיעה מאזור הנמל, תופסים אותם, אומרים להם, מה אמרו, מי אתם? מסתכלים על האצבעות שלהם ורואים שהאצבעות שלהם צהובות. מה זה אומר? חומר נפץ. חומר נפץ, מישהו פה התעסק, אתם לוחמים, אתם לא סתם אנשים פשוטים, כן? רצו לתפוס אותם ולקחת אותם למחנה השבועים, ואז הם אמרו, לא, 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 מה פתאום, אנחנו דייגים. מה דייגים, חומר נפץ? אנחנו דייגים פה, דייגים פה בתוך המים עם חומר נפץ. מכירים את השיטה הערבית המקובלת, עד היום בלבנון עובדים ככה, נכנסים לתוך המים, מפוצצים חומר נפץ בתוך המים, ואז דגים פשוט מתים, צפים למעלה וככה אוספים אותם. אבל זה לא היה נראה הגיוני, כי בזמן, כי בלילה האחרון, בזמן הלחימה, לא סביר להניח שבזמן כל הבלגן שהיה פה, לוחמים, אנשים מתעסקים פה בדייג רגיל, בוודאי לא בחומר נפץ, לקחו אותם והתחילו להסתובב בין הבתים.
בשלב מסוים, אחד הלוחמים שלנו, תזכרו, בנימין פיס, זוכרים? בני פיס, ראינו את השם שלו קודם באנדרטה, נכנס לאחד הבתים, באחד החצרות, ומאחורי אחד באותו חצר, עמד שם מישהו מלמעלה, באיזושהי מרפסת, וירה עליו והרג אותו. ומאותו רגע שבני פיש נהרג, הבינו לוחמי אלכסנדרוני שהלחימה בתוך הכפר היא מורכבת מדי, מסוכנת מדי, מאשר נקרא לזה בכדי להתחיל עכשיו להיכנס לכל בית, ובאופן הכי סטרילי שאפשר לתאר אותו. ותראו מה כותב, יעקב ארז, סגן אלוף יעקב ארז, מי שהיה מפי פלוגה א', הוא כותב ככה, שיהיה ברור, בקרב הזה ירינו רק מהיכן שירו עליהם. לא חשבנו מי שם ומה שם. המטרה הייתה לכבוש את הכפר עד אור בוקר. הגענו עד לאמצע הכפר, ואז נהיה שקט. פתאום קיבלנו אש מודדת מצלף. ממש לידי נהרג מק שלנו, ימין פיש, שהיה בכלל איש גדנה, וזאת הפעולתו המבצעית הראשונה שלו. אגב, בחור צעיר, איש גדנה, ילד יותר צעיר מכולם, שבכלל לא היה אמור להיות כאן, אבל נלחם כדי להיכנס אל תוך אל הגדוד, כדי להיות שותף לפעולה הזאת, לצערנו הרב, נהרג. הוא התחנן שנצרף אותו, ואז שיתתר מאחורי שיח, כי חשב שזה מחסה טוב, חטף כדור בראש. לפי אחד התיאורים, זה היה הרגע ששבר את או ששינה את הלוחמים, כי הלוחמים אותו רגע הבינו שאם זה המצב, אם אנחנו כרגע לא מסוגלים באמת להילחם בית אחרי בית ולעשות את זה בצורה סטרילית, להיכנס ולטהר, אין ברירה, אלא עושים הכל בצורה רועשת ונכנסים לכל בית, ולא משנה, אתה לא יודע אם מי שיש פה הוא לוחם או אדם מקומי שנמצא כרגע מסתתר בתוך הבית שלו, אתה מכניס חומר נפץ, ואם אתה רואה מישהו אתה פשוט יורה בו כדי להרוג. וכאן מתחיל השלב, נקרא לזה, היותר מדמם של הלחימה בתוך הכפר עצמו. מדמם גם מהצד שלנו, אבל בעיקר מהצד שלהם. ותזכרו את זה כשבאמת נגיע לדיון על התוצאות של הקרב הזה. כך או אחרת, בשלב מסוים הם מגיעים, הולכים בתוך הכפר ופתאום מגלים כמה חמורים נוערים ליד אחד החצרות. הם לא מבינים למה החמורים נוערים כל כך הרבה, ואז שהם מגיעים ליד החצר, מגלים שם ממש בתוך אחת החצרות הנסתרות של הכפר, מכלאת שבועים ענקית. הם עוד לא היו שבועים, הם היו כמובן קליטים, אנשים שברחו מהכפרים והסתתרו שם בתוך אחד החצרות, בתוך מטרה להיות ביחד, ואם כבר תופסים שיתפסו את כולנו ולא ירגו בנו בתוך הבתים. ושם מסתבר שהיו שם בערך 400-500 איש שנדחסו לשם מבני הכפר וחיכו שם, וכמובן באותו רגע... מכלאת שבויים, זה היה מקום ריכוז שהם... זה מה שאמרתי, אבל זה הופך להיות מכלאת שבויים באותו רגע, מה שאמרתי. זה מין פליטים שהתרכזו שם, ברגע שגילו אותם, הפכו בעצם את הכל למכלאת שבויים אחת גדולה, כלומר, העמידו שם שומרים שלנו, וכל לוחם או אדם אחר, או בעיקר פליטים שתפסו בחיים, העבירו אותם לשם. אלה השלבים של הלחימה בתוך הכפר. בשעה 7:30 בבוקר הסיפור נגמר. כלומר, ב7:30 בבוקר גם פלוגה ג' מצליחה להגיע מכיוון דרום, פלוגה ב' מצליחה להשתלט, נכון שעדיין לא לגמרי נקי השטח, כי עדיין יש פה ושם חילופי אש באזור המזרחי של הכפר, כן? אבל כל מאזור של מרכז הכפר, אפשר להגיד כמעט אין יותר עבודה, פסקה הלחימה, 7:30 בבוקר, דור, אותו נכון, טנטורה בידינו. ואני רוצה לקרוא לכם קטע שכותב חיים גבתי, זה לא מופיע אצלכם בדף. חיים גבתי היה חבר קיבוץ גבת ומראשי מפאי באותה תקופה, לימים גם היה שר החקלאות, וכשהוא מגיע לבקר, כמה ימים אחרי הכיבוש של טנטורה, כלומר כמה ימים אחרי 24 למאי, הוא מגיע לטנטורה וכותב מכתב לאשתו, כך הוא כותב לה. אמש ביקרתי בטנטורה. הכפר הזה נכבש לפני ימים מספר. צצה הצעה לעלות לשם. סיירתי בו אתמול. לעלות שם הכוונה להעמיד שם נקודת יישוב. זוהי פינת חמד יוצאת מגדר הרגיל. יש בה כל התכונות הנהדרות להקמת משקים גדולים. ושיהיה גם עם שטח אדמה טובה ופוריה, עם שפע של מי השקעה. בחוף הים פלאז'ה נהדרת, שאין רבות כמוה בארץ. ולפיתוח החוף הזה צפון עתיד גדול. הכל טוב ויפה. יש רק חיסרון אחד. כל זה אינו שלנו.
האדמה הרכוש ערבי. ואף על פי שהכפר התרוקן מתושביו, אין לנו יכולים עוד לראות את המקום הזה כמקום התיישבות שלנו. אגב, זה אחד הכפרים היפים ביותר בארץ, בתי האבן גדולים ומרווחים, די נקיים, ויש שם מקום לשכן מאות ואולי אלפי אנשים. תראו מה הוא כותב פה. מי שמקשיב טוב טוב למוזיקה של הדברים, שומע פה שני, נקרא לזה שתי מחשבות מקבילות שלא בדיוק מסתדרות אחת עם השנייה. מצד אחד הוא כל כך מתרשם מהפוטנציאל, מדבר פה על פוטנציאל לשכן פה מאות ואלפי אנשים ומשקים חקלאיים ובילוי ופלאז'ה נהדרת על החוף ובתי מלון וכל מה שצריך. מצד שני הוא בא ואומר, לא שלנו. מה זאת אומרת לא שלנו? למה טנטורה פחות שלנו מאשר חיפה או עין שמר או לא משנה או גבת? התשובה היא שהוא כנראה מגיע לפה כשהכל, הכל, הכל עדיין טרי. עדיין חלק מהפליטים מוצאים מפה, הבתים עדיין קיימים, המשקים היפהפיים שלהם עדיין נראים טוב, כן? הנמל עדיין נראה נמל מדונדש וטוב. זה היה נראה יותר מדי בשביל אדם כמו, כן? לבוא ולהגיד, להתעלם לחלוטין ממה שהוא רואה בעיניים, ולהגיד, הנה, זה קרקע בתולית מבחינתנו להעמיד, להביא לפה אלפי אנשים. אתה מרגיש? אתה מרגיש את השניות הזאת, אתה נקרא לזה את הדיסוננס הזה בפנים בתוכו. מצד אחד מדהים פה, הפוטנציאל פה אדיר, מצד שני הוא רואה בעיניים בעצם את מה שהשאירו אחריהם 1500 תושבי טנטורה, ומבין שגם אם זה יקרה, זה לא יקרה מחר בבוקר. צריך קצת להתאפק, צריך לתת קצת לעסק הזה קצת להתקרר, ובאמת ב-1949 יעלו על הקרקע גם מושב דור, גם קיבוץ נחשולים, נדמה לי שנה, שנתיים לאחר מכן, על אדמות טנטורה. כלומר, החזון שלו קרם עור וגידים, לא יודע אם אלפי אנשים, אבל קרם עור וגידים, גם במובן החקלאי, גם במובן התיירותי. אנחנו רואים פה את כפר הנופש של דור, בצד השני עוד מעט נראה את המלון של נחשולים, המון צימרים, כל מיני דברים כאלה, כן? זה קרה, אבל זה לא קרה מיד, זה קרה כמה חודשים, שנה מאוחר יותר. לא יודע, אולי הוא תכנן שזה יהיה קצת יותר מאוחר, אבל בסופו של דבר זה קרה, וכשזה קרה כמובן, אז עוד לפני כן מגיעים הדחפורים והורסים, משטחים כמעט את הכל, וכמעט שום דבר מהמבנים המקוריים של הכפר לא שרד. אנחנו רוצים לגעת בעוד סוגיה אחת חשובה, ואולי הנפיצה ביותר של הסיפור הזה, מה קרה כאן בזמן כיבוש טנטורה, האם הכל היה כפי שסיפרו לנו עד היום, כל ההיסטוריוגרפיות של הלחימה, המלחמה באותם ימים, קרב, התנגדות מצד אחד, כיבוש, ניצחון, שבועים, יציאת הפליטים החוצה, או שהיו פה דברים נוספים שעד עכשיו לא כל כך יצאו אל אוויר העולם. אז את זה אנחנו נעשה לא כאן, אלא באזור המסגגה. אז אנחנו נצא עכשיו חזרה מחוף דור, עוד פעם, ראינו פה את המבנים, מה שנשאר פה מהמבנים המקוריים של טנטורה, נצא חזרה, נגיע אל החנייה, אבל נמשיך רגלית, לא נחזור למכוניות, נמשיך רגלית אל שער הכניסה לכיוון מלון נחשולים, ומשם נגיע למסגרת. היה חומה, כנראה זה היה מזח, באיזה תקופה בנו את זה? איפה אתה רואה? שם יש קטע, שם יש קטע. אה, כן. אני לא יודע להגיד, כן. אני לא יודע להגיד לך ספציפית מה זה החומה הזאת, כי אני לא... זה מעגל, הם ניסו... כן, לא יודע להגיד לך אם זה חומה צלבנית, או טורקית, או זה, לא יודע להגיד לך. לא, כי זה לא הטל, בטל עצמו אני כן יכול להגיד. זה לא נראה חומה מפה, זה לא נראה כמו חומה עתיקה מפה. זה לא אבני גזית גדולות. מאפיין את הצלבנית. מה? איפה הבור? אם קיבוץ נחשולים
הברון רוטשילד היה איש חכם מאוד, הוא גם היה נדיב מאוד, הוא רצה לסייע פה לעולים באירופה, בתקופה שבהיסטוריה שלנו נקראת תקופת עלייה ראשונה. הוא בנה יקב בראשון לציון, אחר כך הוא בנה אחד בזיכרון, ומייצר יין כשר בעבודה עברית, מגפנים שגדלים בארץ ישראל, הוא רוצה לשווק אותו לתפוצת יהודי כל העולם. אז הוא מייצר יין, אז הוא צריך בקבוקים, נכון? בקבוקים רוצים זכוכית, זכוכית ממה עושים? חול. נכון? מה יש הרבה אשפת הים? חול. בום. אבל חול מסוים, הוא לא ידע את זה. הברון רוטשילד בגלל זה ממקם את המפעל הזה בדיוק כאן. וב-1891 באמת מתחילים לבנות את המבנה הזה, לקח יותר משנה רק לבנות אותו. ב-92 רק חונכים פה את התנורים ומתחילים איזושהי עבודת ייצור. כשב-1895 כבר סוגרים את המפעל. זה לא הרבה זמן בשביל מפעל, זה תוצאה מאוד מאוד מאכזבת. מסתבר שהחול לא מספיק איכותי כמו שחשבו, שצריך להעשיר אותו. וכשמייבאים מינרלים וייבאו מבלגיה מינרלים מסוימים, חטפו על זה בדרך גם 8% מס ייבוא מהשלטון העות'מאני, הבקבוק החדש והטוב והשקוף מספיק שמצליחים לייצר, יקר מדי והיקב אין לו את היכולות לשלם אותו. יוצא מצב פרדוקסלי שהיין יותר זול מהבקבוק שהוא נמצא בו, זה פשוט לא כלכלי. נוסף על זה אתם רואים את כל האקליפטוסים היפים האלה? שתלו אותם כשבונים את המבנה. אנחנו נמצאים בלב ביצות, כל האזור שקיבוץ נחשולים יושב עליו, היה ביצות לפני 100 שנה, והביצות שולחות את היתושים, מעבירות מחלות, והטרגדיה הגדולה, אפשר להגיד בכלל של עלייה ראשונה, היא המלאריה. הקשיים של המלאריה, היה לנו פה רופא מקומי, קראו לו דוקטור הלל יפה, הוא מבקר פה פעמיים בשבוע, הוא כתב ספר על התקופה הזאת, הוא בעיקר טיפל בבעיה הזאת שנקראת מלאריה. מילה אחת על מנהל המפעל שלנו, שמעתם עליו כולכם? דיזינגוף. קוראים לו מאיר דיזינגוף. הוא בוגר דוקטורט לכימיה בסורבון בפריז, כשניגש אליו המזכיר של הברון, אנשי המזכיר, ומציעים לו את העבודה אצלנו במפעל. מאיר דיזינגוף מגיע לפה רווק. במהלך בניית המפעל הוא נוסע חזרה לרוסיה, למחוז ז'יטומיר. ז'יטומיר צריך להגיד. במחוז ז'יטומיר ברוסיה ישנם מפעלים מבוססים לזכוכית, והוא נוסע לשם בשביל לגייס פועלים מיומנים שיבואו לארץ ישראל וילמדו פה את המקומיים את עבודת הזכוכית, ואז יהיה לו עובדים מיומנים מקומיים. במהלך הביקור הוא נפגש מחדש עם קצת משפחה וחברים, ופוגש שוב את צינה, פעם אחרונה שהוא ראה אותה היא הייתה ילדה קטנה, ועכשיו היא נערה ב-19, יפהפייה. הוא מאוד מאוד מתרשם ממנה, מתחילה ביניהם איזושהי תכתובת, והוא מציע לנישואים. ספר לה, אני עליתי לארץ ישראל, ארץ שממה וצייה, אין שם שום דבר. אבל אם את אוהבת אותי ותבואי איתי, ומה נראה לכם שהיא עונה לו? אחרת לא הייתה כיכר צידה. ההיסטוריה מלמדת אותנו אכן שהיא נעתרה, בזיכרונות שלו הוא כתב שהיא ענתה לו במשפט אחד. איתך אלך גם עד סוף העולם. שווה לציין שהיא הייתה בת 19. זה הגיל, זה הגיל. לא צריך להאמין לזה. כמו הרבה דברים שלו לא צריך להאמין. שווה לציין שהיא הייתה בת 19 והיא הבת החמישית של משפחת ברנר, אז אולי קצת נאיבית, היא לא מכירה את השפה, אם החיים שלה לא יצאה מרוסיה, היא ממש לא מכירה את האקלים. חודשים ספורים אחרי ההגעה שלה, צינה שלנו חולה במלאריה וגם בהיריון. מצב מאוד מאוד לא רצוי, ודוקטור הלל יפה מייעץ למאיר דיזינגוף, תרחיק את חלתך מהאוויר הרע של הביצות, צריכה להיות בהשגחה רפואית. הם קמים ונוסעים לצרפת. בבית החולים בפריז נולדת ביתם התינוקת. האם והתינוקת חולות מאוד והתינוקת לא שורדת את המחלה. קראו לה שולמית, היא נפטרה בת 3 חודשים, משהו כזה. אני ואתם שמכירים את ההיסטוריה של מאיר דיזינגוף יודעים שזו ממש טרגדיה, כי ילדים נוספים לא יהיו לזוג הזה. הם חוזרים לפה, פה צריכים להתמודד עם קשיים של הקמה וניהול מפעל, עם זה שהכוח אדם שלי יקר מאוד, כי חולים פה כל הזמן במלאריה, כי צריך כל הזמן לקרוא תרופות, לקרוא לרופא,
יש לי פה הרכב פועלים מאוד קשה במפעל, יש לי מוסלמים מהכפר ערבי טנטורה, יהודים עולים מאירופה, מומחים מצרפת ומרוסיה, בעיקר נוצרים. אלה שובתים ביום שישי, אלה שובתים ביום שבת, אלה לא עובדים בימי ראשון. קשה מאוד, כוח עבודה מפונק, אין לי פה קפסיטי מלא של שבוע מלא של עבודה, וגם כל הזמן כולם חולים, וההוצאות שלי מאוד מאוד גבוהות. בתוך 3 שנים, בייאוש גדול, באכזבה גדולה מאוד, כי השקיעו פה המון המון אנרגיות וכסף, סוגרים את המפעל הזה, מחליטים להפסיק להפתיד פה כסף. המבנה היפה הזה ננטש ב-1895, ומשהו כמו 90 שנה שהוא שכב לו פה, לאט לאט הפך להיות חורבה, נבזז קצת, אנחנו בפירוש יודעים שהיו פה כמה מבנים שהם נעלמו במהלך הזמן, נשאר רק המבנה הזה, וגם הוא הפך להיות חורבה, אתם כבר שמעתם שהוא שחק קצת משחק במהלך ההיסטוריה, ובעצם רק ב-1980 שמגיעים לפה ארכיאולוגים ופותחים את החפירה הארכיאולוגית פה על החוף שלנו, הוא מתחיל לקבל קצת אהבה וקצת רסטורציה, ואז לאט לאט עם הממצאים היפים שמוצאים פה והנדירים מחליטים להפוך אותו למוזיאון, ובהתחלה זה היה חדר אחד, ואחרי שנה קיבלו עוד קצת ריצוף, אז אפשר היה לפתוח עוד חדר, והיום אנחנו מוזיאון גדול מאוד, סתם, אנחנו לא כזה גדול מוזיאון, אבל מאוד מרשים, הכי יפה בארץ אם אתם שואלים אותי, יש אצלנו ממצאים נדירים שלא תראו בשום מקום אחר. כמו? כמו יש אצלנו את הפסיפס הכי עתיק שעד היום מצאו בארץ ישראל, הוא גם הכי יפה אם אתם שואלים אותי, כי הוא מחלקים מאוד מאוד קטנים, יש עבודות דומות במוזיאון בנפולי שהביאו מפומפיי בארץ, אין דברים כאלה, הוא יותר יפה מהפסיפס בציפורי, בקיסריה. הוא היה על המצוק, הוא היה רצפה, זה בית, כל הממצאים שלנו הם מקומיים, כולם או מהחפירה הארכיאולוגית או מספינות שטבעו פה בים, ויש מאות שכאלה שטבעו פה במהלך השנים. יש פה כלי נשק נדירים, תותחים של נפוליאון, חרבות של החיילים של ריצ'רד לב הארי, עושר של פריטים, וכל זה במוזיאון קטן יחסית. אנחנו שנה הבאה, אני מקווה, כבר נפתח את הקומה השנייה, ואז יהיה לנו קצת יותר מקום, נכפיל את עצמנו בעצם. זהו, ואז אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר. אני אשמח אם תשאירו לי כתובות אימייל, אני תמיד אשלח לכם הזמנה כשפותחים את הקומה השנייה או כשפותחים את הארוחה החדשה. בכמה חודשים עושים פה ימי עיון מעולים, מאוד מאוד. נכון מאוד, אנחנו עושים פה גם אירועים פרטיים, גם סמינרים וימי עיון. אתם יודעים, מוזיאון צריך לחיות מכל מה שאפשר, גם בר מצוות עושים פה, גם חתונות. ובאנו לכאן ולא נראה מה בפנים. אתה מוזמן? כולם מוזמנים, עלות הכניסה 24 שקלים, 12 לסטודנט או חייל או ילד או אזרח ותיק, ואם יש לכם תעודת של משרד התיירות אז זה גם לא עולה לכם כסף. שווה. לא, לא ניכנס היום כי זה לא חלק מהעלות וגם לא חלק מהעלות הבסיסית של הסיור הזה, ככה שזה לא, זה גם לא נושא הסיור, אבל בכוונה ביקשתי ממיכל לבוא ולדבר כי חשוב שתדעו מה יש פה, ובהזדמנויות אחרות תגיעו לכאן. מה שבאמת אני רוצה לציין, שיש לנו פה תצוגה של ייצור צבע התכלת והארגמן בתור שלנו. חשוב, נכון. נמצאו שרידים, שם הייתה התעשייה הזאת. אנחנו עובדים הרבה עם עמותת פתיל תכלת, גם עורכים שלהם הרבה באים פה למוזיאון, אנחנו מראים סרט. לכן גם סיורי בר מצווה יבואו לכאן, יאללה ציצית. גירושים גם עושים פה? איך? הכל, אנחנו פתוחים להכל. אני אישית פתוחה להכל, יאללה. טוב, תודה רבה מיכל וכולנו, כולכם מוזמנים בהזדמנות. תודה רבה, בהצלחה רבה. אבל אנחנו לסבלותינו, נחזור לנושא שלנו, הלא פשוט בכלל, הרבה פחות מעורר געגועים. טוב, אז... מזכיר לכם שקיבלתם דף. ואנחנו רוצים לחזור לדף הזה, ו... נחזור לנקודה שבה סיימנו קודם. אנחנו קודם נעצרנו פחות או יותר עם שוך הקרבות. בסדר? עוד באותו ערב של מוצאי יום ראשון, ה-24 למאי, אחרי שטנטורה בידינו, גדוד 33 מתפנה מהמקום. מי מגיע? אחים. חיל משמר מגיע, תופס את הנקודה, מבחינתנו אפשר לשים וי ולהמשיך הלאה. וזה פחות או יותר היה המצב. אמרנו, 1949, דור, מושב דור, קיבוץ נחשולים, בהמשך תוקמנה נקודות יישוב נוספות במועצה אזורית חוף כרמל,
והסיפור, סיפור של טנטורה, עוד אחד מסיפורי מלחמת העצמאות, לא בולט באופן מיוחד ביחס ל, ביחס למלחמה, אבל הכל פתאום מקבל איזושהי נקודת מבט אחרת, כאשר בשנת 1998, באוניברסיטת חיפה, תלמיד לתואר שני בשם טדי קאץ, כותב עבודת תזה, שעוסקת בקרב בטנטורה. כאשר העבודה שלו מוגשת לאוניברסיטה, די מהר גם מתפרסמת. עותקים שלה מגיעים לכל מיני מקומות נוספים, וכאשר היא מתפרסמת, נוצרה סערה גדולה. כיוון שעל פי התיאור של טדי קאץ, מסתבר, אם מאמינים למה שהוא כותב, שבמהלך הקרבות על טנטורה, מעבר להרוגים שבאופן טבעי יש במהלך קרב, הוא מתאר כאן, הוא הביא פה לראשונה עדויות, כתובות או בעל פה שנכתבו על ידו, שמתארות כאן טבח. על פי התיאור שלו, כאשר, לאחר, אמרנו, לאחר שפלוגה א' משתלטת על האזור הזה כולו, משתלטת על אזור המסגגה ועל הבורג' ונכנסת אל תוך הכפר, תופסים חלק מלוחמי אלכסנדרוני, או מתארי חלק, או בודדים, או אם בכלל, חמושים, או פשוט אנשים לא חמושים, והמספרים פה עוד פעם קצת משתנים בין גרסה אחת לגרסה אחרת, מביאים אותם למה שהיה בית הקברות של הכפר, או בסמוך לבית הקברות של הכפר, אמרנו שבית הקברות של הכפר נמצא פה ממש לידינו. זאת אומרת, החנייה שבה חנינו, החנייה פה של המלון, כל זה חלק בית הקברות של הכפר, מביאים אותם בכניסה לבית הקברות, על פי התיאור שלהם, ממש ליד המבנה של הברון רוטשילד, כלומר ליד המסגגה, ויורים בהם למוות. לפי חלק מהתיאורים, מדובר על 100 איש ויותר. לפי חלק מהתיאורים, מדובר על כמויות הרבה יותר קטנות, אבל אלה הן עדויות שלראשונה שם על השולחן טדי קאץ. מה הבסיס שלו? מה הבסיס? איפה זה נעלם עד היום? אז זהו, כאשר טדי קאץ עושה את העבודה שלו, קודם כל צריך להגיד שמי שהיה המנחה שלו לעבודה היה פרופסור קייס פירו. המנחה ישיר אילן פפש. רגע, אני בונה את זה. שנייה, שנייה. בלי זה. קייס פירו היה המנחה מטעם האוניברסיטה לעבודה עצמה. קייס פירו. קייס פירו. הוא דרוזי. פרופסור דרוזי, איש מעוגן, אדם רציני מאוד, שגר נדמה לי בדלית אל כרמל או בעוספיא, והוא היה מנחה שלו. אבל, כמו שאמרת, היו עוד גורמים, עוד אנשי אקדמיה נוספים שסייעו לו, נקרא לזה, בעבודה, ואחד מהם היה דוקטור אילן פפה, שהיה מרצה באוניברסיטת חיפה, היום הוא כבר לא, ואז היה מאוד, כבר אז היה מאוד ידוע, נקרא לזה, במחקרים שלו שהיו מאוד מאוד, נקרא לזה, פרו-פלסטינים. כלומר, אתם יודעים, מכירים את הביטוי. באותם ימים, זה עוד לא הופך אותו לבעייתי. אבל זה מראה את הכיוון של הדעות. מותר שיהיו דעות הפוכות, הוא לא הופך להיות בעייתי. זה שהוא חבר חדש זה ודאי לא בעייתי. הבעיה, עוד פעם, אנחנו לא מדברים על בעיה, אני רק כרגע מציין עובדה. בוא נשמע. כרגע אני רק מציין עובדה, אני יודע שזה נושא נפיץ, אבל בואו רגע שנייה נשמור פה על איזה מין ענייניות, בסדר? על פי התיאור, על פי העבודה של טדי קאץ בסיוע אילן פפה, טדי קאץ מצד אחד, על פי התיאור שלו, משתמש גם בטקסטים שנכתבו על ידי פליטים כאלה ואחרים באופן פרטי כזה או אחר, או אפילו בגביית עדויות שנלקחו עוד בזמן הקרב עצמו, אחרי הקרב עצמו. הוא מתאר לנו עדויות שהוא גבה לא רק מערבים תושבי טנטורה, אלא גם מיהודים שהשתתפו בקרב, חלקם לוחמי אלכסנדרוני, חלקם אנשי השי, יחידות שירות הידיעות של ההגנה, וחלקם תושבי זיכרון יעקב, בעיקר אחד בשם, היו שניים, אחד בשם יעקב אפשטיין, תושב זיכרון יעקב, שכמו רבים מתושבי זיכרון, חלק מהפועלים, העובדים שלהם בשטחים החקלאיים, היו תושבי הכפרים הערבים באזור, והוא היה בא לפה, הכיר את התושבים, ועל פי התיאור של טדי קאץ, מסתבר שיעקב אפשטיין הזה היה אדם שמנע את המשך הטבח הזה, תפס את החיילים, אמר להם, חבר'ה, תגידו, אתם נורמליים לגמרי, השתגעתם לגמרי, הרחיק אנשים אחרים מלהתקרב אליהם, ועצר את הסיפור הזה. יש גם תיאורים אחרים. אם מי שרוצה להשאיר לי את הכתובת מייל שלו. אין בעיה, אחר כך שנסיים את הסיפור, כל אחד מוזמן לכתוב פה את הפרטים שלו. על פי התיאורים של טדי קאץ, ישנו גם אדם בשם שלמה אמבר, שהוא לוחם באלכסנדרוני, וגם הוא
עושה פה הכל כדי לעצור את הדבר הזה. יש שם של חיילים, ממש שמות של חיילים, שעוד פעם, הוא עצמו לא פרסם אותם, הוא לא נכנע, הוא ניזהר כמובן, לא לפרסם שמות של אנשים, שעל פי העדויות שהוא גבה, היו ממש אלה שביצעו את הטבח בפועל, הוא לא פרסם אותם, אני לא יודע מי השמות האלה, הם גם לא, הם כבר לא בין החיים, כבר בתקופת כתיבת העבודה הזאת, אבל הוא ממש יודע להגיד, לתת ממש פרטים די מדויקים על מה שקרה, שאולי החידוש הגדול בעבודה שהוא עשה מבחינתו, חידוש מתודי, חידוש מתודולוגי, זה העובדה שהוא החליט לקחת ברצינות, נקרא לזה כמסמך מקובל, עדויות שנקבו בעל פה 50 שנה אחרי המלחמה. 1998, 50 שנה אחרי המלחמה. כלומר, באופן טבעי, אתם יודעים שהעבודה האקדמית, לפחות על פי הכללים המקובלים, לא מקובל, בעניין זה יש ויכוח, אבל לא מקובל בין היסטוריונים לקחת עדויות בעל פה, בוודאי שלא עדויות בעל פה שנקבו כל כך הרבה שנים אחרי. למה? כי א', עצם העובדה שאתה אומר משהו כל כך הרבה שנים אחרי, א', איפה היית עד היום? ב', אתה יכול להגיד פחות או יותר מה שאתה רוצה, כרגע אין כמעט אנשים שיכולו להפריך את מה שאתה אומר, וג', אתם יודעים, 50 שנה, זיכרון, נטעת, אתה יכול, אנחנו יודעים איך זה, איך הדברים האלה עובדים, יש עדיין הרבה מאוד מחקרים בפסיכולוגיה, false memories, אתה יכול לשרת את דבר אחד, בזיכרון שלך נוצרה איזושהי טראומה כזו או אחרת, ואחרי 50 שנה היא לובשת צורה אחרת לחלוטין. כך או אחרת, טדי קאץ מחליט, על פי הצעתו של אילן פפה, שזו התפיסה שלו, אילן פפה בא ואומר, מבחינתי, גם עדויות בעל פה, דור שניים אחרי, הן קבילות, כיוון שהן נאמרות אותו מתוך זיכרון בריא של אנשים. כך או אחרת, מתעוררת סערה גדולה. ומי שכמובן הראשונים שקופצים, מזנקים ממקומה, אלה ותיקי חטיבת אלכסנדרוני. מה זאת אומרת? 50 שנה אנחנו רוצחים, אנחנו לא ידענו שאנחנו כאלה? מעולם לא שמענו על זה עד היום. והדבר הכי מדהים, שחברים, על קרבות טנטורה נכתבו ספרים. לא בעברית, בערבית. נעשו סרטים, אומנם סרטים פרימיטיביים קצרים, אבל לא בעברית, בערבית. פליטי טנטורה, יובלו בשלב הראשון לפרדיס, אבל כיוון שתושבי פרדיס לא היו מסוגלים להתמודד עם הכמות הגדולה של החבר'ה האלה פה, הם עצמם ביקשו מהמושל הצבאי, המושל הצבאי העביר את רוב רובם של הפליטים לאזור טולקריה, וחלקם נשארו ביהודה ושומרון, חלקם אפילו נזרקו על המזרח על הירדן, ועדיין יש כאלה, לא מעט כאלה משפחות שנשארו עד היום בפרדיס, אפשר אפילו ממש להגיע אליהם עד היום, וחלקם פליטי טנטורה, אבל רובם הגדול כבר לא כאן. כך או אחרת, בתיאורים שנכתבו על ידי, בהיסטוריוגרפיה הערבית בעקבות הקרבות של בית טנטורה, אין שום תיאור על טבח. לא בספר שנקרא טנטורה, שיצא שנים ספורות אחרי המלחמה, לא בסרט שנעשה, לא ביומנים שנכתבו על ידי תושבי טנטורה, טקסטים שהגיעו, כן? זה, כלומר, מה קרה? איך פתאום 50 שנה אחרי? זה לא שלא היו בכלל קולות כאלה קודם לכן, אבל שום טקסטים שנכתבו בזמן אמת לא דיברו בכלל על טבח, ולא רק זה, הם גם נתנו מספרים. אנחנו הרי, בסופו של דבר זה עניין כמותי, אנחנו יודעים כמה אנשים חיו בטנטורה לפני המלחמה. אנחנו יודעים, יש עדויות, אמרתי לכם, הבריטים נתנו לנו מספר כמה שנים קודם לכן, 1490, אין לנו מספר מדויק של אותו יום, אותו 23 למאי 48, אבל אפשר לשער שהיו פלוס מינוס 1,500. אצל אילן פפה מדבר על 1,700. איך הוא ידע? לא יודע. בשום מקום זה לא כתוב, אבל הוא עשה איזשהו חשבון כזה או אחר, גידול טבעי, אנשים שדיברו, 1,700. עכשיו נשאלת השאלה, כמה מתוך האנשים האלה שרדו? ואנחנו יודעים כמה שרדו. כי לצהל יש רשימות מדויקות, אנחנו יודעים בדיוק ש-1,086 אנשים מובלים בשלב הראשון לטול קרם, אחר כך יש לנו עוד 200 נוספים, ויש לנו עוד 170 נוספים שהגיעו בהמשך, חלקם יישארו בפרדיס, חלקם יעברו לטולקרם. כלומר, תעשו חשבון אחד ועוד אחד, ותגיעו פחות או יותר למספר שהוא סדר גודל של 1,450 איש. 1,450 איש, אנחנו יודעים שיצאו מטנטורה בחיים. חלקם הגיעו לפרדיס, חלקם הגיעו משם לטולקרם, חלקם יישארו בפרדיס, מה? כלומר, נשאלת השאלה, כמה מתו? אם התיאור הבריטי שדיבר על 1486, 1490 איש מדויק, אנחנו יכולים לשער פחות או יותר שנהרגו כ-40 לוחמים, 40 איש בטנטורה. אם נגיד שהיו 1,500, תגידו עוד כמה, עוד 10. תגידו שהיו 1,700, כמו שאומר אילן פפה, אנחנו כבר בבעיה אחרת. כי פתאום צמחו לנו עוד 200 איש, שאנחנו לא מוצאים אותם אחרי המלחמה,
אבל מתי מי שאלה, יספרו לנו סיפור שאולי באמת, היה פה משהו שאנחנו לא יודעים עליו, כמו שאומרת טדי כץ. ופה מתעוררת מאומה גדולה. בשלב הראשון, התקשורת צוערת, אנשי אלכסנדרוני לוקחים עורך דין, עורך הדין גיורא ארדינס, והוא תובע את אילן פפה ואת טדי כץ. במקביל, באוניברסיטת חיפה יש מבוכה. כי מצד אחד אומרים, רגע חבר'ה, השתגעתם לגמרי, מאיפה פתאום זה צץ הדבר הזה? מצד שני, זו עבודה אקדמית שהאוניברסיטה בשלב הראשון מקבלת אותה, עד כדי כך שיש אפילו גורמים, נקרא לזה בכירים, באוניברסיטה, שעומדים מאחורי העבודה, אומרים, חבר'ה, המדע זה מדע. העבודה עצמה היא עבודה רצינית, עבודה מאוד, מאוד יסודית. אין מה לעשות, אם זה התחקיר, זה התחקיר, אנחנו כרגע לא יכולים להתנפל על האדם שעשה את עבודתו המדעית, כן? די מהר מסתבר שהמצב הוא לא בדיוק כזה. כלומר, לפחות לפי התחקיר, אוניברסיטת חיפה ממנה איזושהי ועדת בדיקה שנסה להבין מה בדיוק קרה פה, מתחילים לגלות כמה דברים מאוד מעניינים. מגלים למשל שיש טקסטים שטדי כץ טוען שהוא מצטט אותם, מצטט פליטים שנתנו עדויות די מהר אחרי, זאת אומרת, בשנים ספורות אחרי המלחמה עצמה. הם מופיעים בכל מיני יומנים שיצאו בערבית, וכאשר מגיעים אל היומנים האלה בערבית, אל המסמכים המקוריים, ומשווים אותם אל מה שמצוטט בשמם בעבודה של טדי כץ, מסבר שזה דברים אחרים לגמרי, כן? למשל, אני לא יודע אם יש לי את זה פה, אבל באחד המקרים, ממש, יש איזשהו תיאור של לכאורה תמים של אחד הפליטים שמספר, הנה, תראו, הבאתי לכם את זה בדף, הנה, תראו, ככה מביא במשפט, בתביעה, עורך דין גיורא ארדינס, קיבלתם את זה בדף, בחלק האחרון של העמוד, כך טוען עורך דין ארדינס. כץ שינה עדויות לגמרי, למשל, עדותו של אדם בשם אבו פהמי, שאמר, לא ראינו שהרגו אחרי שהרימו ידיים. אבל כץ מצטט אותו כאומר, הנחנו את כלי הנשק, ואותתנו שאנו נכנעים, אז נכנסו החיילים הילדים לכפר ורגזו את כל הגברים, תוך כדי כך הלכו חיילים ממקלע ברל, ובדי פעם ירו ופצעו אנשים. כן? טוב, אתם מבינים שיש פה שתי עדויות סותרות לחלוטין. אחד, בפעם אחת, בטקסט המקורי הוא כותב, לא, אף אחד לא נגעו באף אחד אחרי שהרימו ידיים, בציטוט, בשם אותו אדם מופיע משהו אחר לחלוטין, שבו אחרי שהם הרימו ידיים, ירו כמה הוא כותב פה? ירו, מדי פעם ירו ופצעו והרגו אנשים. אז הנה דוגמה אחת לעיוות. בשלב מסוים, ככל שהעבודה הזאת מוצגת על, נקרא לזה, על שולחן בית המשפט, מתגלות יותר ויותר סתירות בין המסמכים המקוריים שאותם כביכול מצטט טדי כץ, לבין התרגום שהוא נותן להם בעבודה, לבין המשמעות שנותן להם בעבודה שלו. הדבר הזה מוביל אנשים רציניים מאוד, כמו אסא כשר, או מאיר פעיל, שני היסטוריונים מאוד חשובים, לשנות את דעתם על העבודה של טדי כץ ועל ההגנה שהם כביכול נתנו לעבודה הזאת. תראו למשל, מה כותב אסא כשר. כדי להסיר ספק בדבר דעתי המסכמת על מחקרו של טדי כץ בפרשת כיבוש טנטורה במלחמת העצמאות, אני רואה חובה מוסרית, מדעית וחברית להודיעכם כי לאחר עיון נוסף ובחינה מחודשת ולאחר שקראתי בקפידה את החלטת המועצה ללימודים מתקדמים של אוניברסיטת חיפה, הגעתי למסקנה כי אין ולא היה כל צידוק בהטלת שום דופי מוסרי על לוחמי גדוד 33 של אלכסנדרוני, אשר כבשו את טנטורה ב-24 במאי 48. כבר הצהרתי בפומבי כי אין להסתמך על ממצאי עבודת המחקר הנ"ל של טדי כץ, ואני מקווה כי טדי כץ יישר את המהדורים במחקרו המחודש. דברים דומים כותב גם דוקטור מאיר פעיל, שהלך לעולמו לא מזמן, ובית המשפט אכן מתרשם גם הוא באופן דומה, הוא מחליט לדרוש מטדי כץ, א', איזשהו פיצוי, ב', פרסום בעיתונות שבו הוא חוזר, שהוא מפרסם וכותב שהוא חוזר בו מהאשמת אלכסנדרוני בטבח. טדי כץ מוכן לקבל עליו את גזר הדין הזה, אבל אחרי כמה חודשים, כאשר הוא נדרש, אמרו לו, איפה ההעברות שלך בעיתונות? אומר טדי כץ, סליחה, אני בעניין הזה חוזר בי. כלומר, אני חוזר בי מהחזרה בי. ותראו בעמוד הראשון שקיבלתם, בדף המקורות של טנטורה, באמצע העמוד, תראו,
מה כותב טדי קאץ? בשטח בית הקברות הסתובב איש של השי, שירות הידיעות של ההגנה. עכשיו שמו שמור במערכת, שהיה האיש שלפי כל הסימנים אחראי להרג בבית הקברות. האיש כבר אינו בין החיים. ישנה עדות שאיש השי הביא עם אדם אחד לפחות, מג'יסר הזרקה, שהיה רעול פנים, ואלה שדאגו מה, איפה לוחמי ג'יסר הזרקה, אז אתם מבינים, אותו אדם מג'יסר הזרקה היה כנראה בין אלה שבאו לעזור לאותו אישי. ייתכן שאלה אנשים שהיו אחראים לטבח בית הקברות, ולא אנשי אלכסנדרוני. זה העברה שהוא מוכן לומר, כן? אחד המבינים, אם לא סיירתי לבשת הקברות הקברות, שדאי להגיד לי שהיו 130 או 130 משהו הרוגים. אחר כך הוא נזכר שגם בחוף הים היו עוד הרוגים. אחד המרואיינים היהודים מספר שספר יותר מ-200 גופות. עכשיו החבר'ה אומרים שהוא מגזים ולא מדייק. דבר אחד, אין ספק. במהלך כיבוש טנטורה, היה טבח המוני בגברי הכפר, בשטח בית הקברות. מקביעה זו איני יכול לזוז. והוא מתאר, הוא מביא פה עדות של אחד מאנשי החטיבה, שהוא כמובן לא ציין את שמו. הובילו אותם מקבוצות למרחק של 200 מטר הצידה ושם ירו בהם. בא לשם מישהו ואמר, בן דוד שלי נפל במלחמה. המפקד שמע והורה לחיילים לקחת קבוצה של 5-7 אנשים, לקחו אותם הצידה וירו בהם למוות. בא מישהו אחר וסיפר שאחיו נהרג באחד הקרבות. הלך מקבלים יותר. אז הורה המפקד לקחת קבוצה גדולה וירו גם בהם. זה התיאור שנותן טדי קאץ, ואמרנו שאת התיאור הזה, בית המשפט רואה, חלק בתיאורים רואה כלא אמינים. כלא אמינים. חסרי בסיס עובדתי מוצק, חסרי, לפעמים אפילו באופן, אפשר לומר, אפילו באופן אור השלני, או במקרה יותר גרוע, אפילו באופן מכוון, אפילו ציטוט מסולף של דברים, ומחייב את טדי קאץ, אמרנו, במה שהוא מחייב, האוניברסיטה עצמה מקבלת את מה שאומר בית המשפט, מחזירה לטדי קאץ את העבודה ואומרת, העבודה שלך לא קבילה, לא רלוונטית יותר. אז תדאגו לטדי קאץ, הוא בהמשך יבין שבארץ אין לו שום סיכוי לצאת עם תואר מהעבודה הזאת, והוא הופך את עבודת התואר השני שלו לא התקבלה לדוקטורט באוניברסיטה שאני לא יודע איפה, אבל איפשהו בחוץ לארץ, עם אותה עבודה שאותה כנראה הוא קצת מרחיב ומגדיל. וגם אילן פאפה עצמו עזב, פאפה עזב, לא דווקא בקבור את הסיפור הזה, עזב את אוניברסיטת חיפה, מי שלא מכיר אילן פאפה, היה אחד מראשי המובילים לחרם אקדמיה על מוסדות אקדמיים ישראלים, וגם הוא כבר לא נמצא בארץ. אבל אני רוצה, שנייה, לעזוב רגע את כל הבלגן המשפטי והתקשורתי, שהיה מסביב לסיפור הזה, וללכת ל... נקרא לזה אל אנשים עצמם מהצד שלנו, מהצד של אלכסנדרוני שהיו בסיפור הזה. לבוא ולהגיד שהיה טבח ב-200 או 130 או לא משנה כמה, לזה אין היום שום בסיס. ובית המשפט במובן הזה קבע שהתיאורים האלה הם לא יושבים על עובדות. מה קרה באמת, אף אחד לא יודע, אבל אין פה עובדות שיכולות להצביע בצורה ברורה על דבר כזה. אבל כאשר הולכים ומתחקרים קצינים או חיילים שלחמו בקרב הזה, אפשר להבין מאיפה צצו התרשמויות כאלה ואחרות מהקרב הזה. תראו למשל מה שכותב אלי שימוני, שהיה שליש בחטיבה, מופיע לכם בדף. והוא כותב כך, בהחלט ייתכן שהלוחמים לא היו פשוט לא היו ערים למה שהיה כמה מאות מטרים מהם. לא הלכו וירו בערבים בכיכר העיר. גם הם הבינו שהם עושים מעשה שלא יעשה. מספיק שמפקד אחד נתן הוראה והחיילים ביצעו בשקט ושולחנים אחרים לידו. כלומר, אומר אלי שימוני, אני לא פוסל את העובדה שהיה משהו כזה. אולי לא במספרים אלא לא בכמויות האלה, אבל זה שאנחנו לא יודעים, זה לא אומר שלא היה. זה אומר שעשו את זה בצד, בשקט. ותראו מה כותב מיכה ויתקון, שהיה גם הוא קצין בחטיבה. צריך להסתכל על האירועים במשקפיים של 1948. בכל כפר שנכבש, נעשו מעשים שהיום היו עילה לוועדות חקירה. היה גירוש, היה הרג, אבל אז זה היה נורמלי. אי אפשר לשפוט את המעשים הללו תחת הקריטריונים של היום. ונסכם למה שכותב המגד, בן צפרידן, נכון שבטנטורה נהרגו עשרות אנשים. אבל זה היה במהלך קרבות קשים. כשעוברים מבית לבית ומרחוב לרחוב, אתה יורה בכל מי שבא מולך. אין לך זמן לשאול שאלות אם מדובר בחמוש או באזרח תמים. שורה התחתונה, אם אנחנו מנסים לחבר את כל הקצוות האלה, ולא הבאתי לכם פה עוד כמה וכמה טקסטים נוספים של לוחמים בחטיבה, היה אגב איזשהו מפגש גדול של לוחמי החטיבה בעקבות הסיפור הזה, אז עדיין היו לא מעט כאלה ששרדו, שנשארו ויכלו לדבר ולספר, מפגש היה אגב פה בקיבוץ נחשולים,
ויצאו סיפורים, והסיפורים, אם אנחנו מחברים אותם אחד לאחד, לפחות התמונה שמתקבלת מהסיפורים הללו היא כזאת. אין שום עדויות על טבח. בשום שלב כנראה לא בא מישהו ואמר, תביאו לי אנשים, אני יורה בהם ככה סתם. אבל, כמו שכתב פה, כמו שאמר פה מיכה ויתקון, בקריטריונים של היום, יכול להיות שהיו רואים בזה, לא יודע אם טבח, אבל היו רואים בזה דבר שהוא בוודאי עילה למשפט. אבל כשאתה נמצא פה, אתה הולך פה מבית לבית, תיארנו קודם את זירת הקרב, כשאתה הולך מבית לבית, ואתה יודע שאתה נמצא כרגע, מכל בית יכול לבוא אליך איזה צלב ולהוריד אותך, אתה לא מתחיל לבדוק מי לנו, מי לצרנו, מי אזרח תמים, מי אדם לא כל כך תמים. אתה לא יודע איפה הם מסתתרים. ולכן אתה יורה. יש כאלה שיקראו לזה טבח, אבל בשפה הצבאית זה פשוט, קרא לזה תיאור. תיאור, זה לא כל כך פשוט, אבל זה תיאור. תיאור שאתה הולך בכפר ואתה, עוד פעם, אתה לא מצליח, אין לך את האפשרות או את הרצון, אותו רגע, לבדוק כל אחד ואחד למקרה שלו, כי אתה כמובן רוצה לחסוך בחיי אדם של הכוח שלך. מה קרה פה באמת, אנחנו בוודאות לא יכולים להגיד, אבל נאמנה לנו, לפחות עליי, קביעת בית המשפט, שהתיאורים של טדי כץ, לפחות האלה שדיברו על טבח, הם תיאורים שלא יושבים על עובדות ברורות ומסודרות, ובמובן הזה לפחות, אני לפחות נוטה להאמין אל לוחמי אלכסנדרוני, שבאים ואומרים, היה מה שהיה, אבל ודאי לא היה פה בשום שלב טבח מכוון. הערה קטנה, כל הסיפור עם דוקטור אילן פפה, הוא נשען, מי שמתרגז ממנו וכועס עליו, זה האמירה שלו שהיסטוריון לא חייב להיעזר רק בעובדות. זה הוא אומר בגלוי. מה זה בעובדות? להיסטוריון יש גם דעות, לא, השאלה היא, השאלה היא למה אתה קורא עובדות. למה אתה קורא עובדות? האם עובדה, האם כל אמרת כנף של אדם דור או שניים אחרי היא קבילה ומסמך באותו אופן שבו נמצא אדם בשטח שאתה מתעד אותו, אתה גובה ממנו עדות כתובה מיד אחרי הקרב? יש הבדל? אילן טפלר אומר, בסופו של דבר אין הבדל. אין הבדל, וזה אותה. הוא אומר, בסופו של דבר אין עובדות, זה מה שהוא אומר. אוקיי, נכון? הוא נסחף, הוא אומר שאין עובדות. יש סיפור של זה וסיפור של זה. אין אמת, לא שאין עובדות, אין אמת. כן. אבל יש קרב, הרי יש תחקיר. תביא להניח שהיה איזשהו תחקיר. יודעים כמה נרגו שם, נכון? זה בדיוק העניין, השאלה היא לא, זה בדיוק העניין. אנחנו לא יודעים כמה נהרגו, אין לנו תעוד. עוד פעם, בשאלה, תראה, אם תלך לספר אלכסנדרוני, אתה תראה שם את המספר 36. אוקיי, יופי. הם אומרים 36. מדברים על מתי נניח הרוגים, צריך להיות קבר המונים. מה הבעיה ללכת ולעשות בדיקה? אז זה נורא מעניין מה שאתה אומר, כי באיזשהו שלב, בא בית המשפט ואמר, רגע, אולי נפתח פה את הקברים, נפתח פה מתחת לחניון של החוף, בסדר? אז החבר'ה בחוף יחנו קצת יותר רחוק לכמה שבועות, נוציא מתוך בית העלמין, מתוך האדמה, את מה שנשאר, ונוכל לדעת א', כמה קבורים, נוכל פחות או יותר גם לדעת אם האנשים האלה באיזה צורה הם מתו, עוד פעם אנחנו יודעים היום לדעת ולהגיע לנתונים האלה, וגיורא ארדינס, עורך דין של אלכסנדרוני, אומר, אני הראשון, אנחנו תומכים בזה בכל לב, תעשו את זה. לא עשו את זה. למה לא עשו את זה? לא יודע. לא עשו את זה, אני לא יודע, אולי כי אנשים לא רצו? מה? אל תיתן לו עובדות לקלקל את הטבח. אוקיי, בסדר גמור. אנחנו לא, קשה באמת לדעת. דבר אחד עוד פעם, אני מזכיר, חוזר ואומר, ופה אני מסכם, השאלה היא לא כמה אנשים יצאו מפה, כי אנחנו יודעים כמה אנשים יצאו מפה. השאלה כמה אנשים היו פה לפני כן, ואת זה אף אחד לא יכול להוכיח. אף אחד לא יכול להגיד מספר מדויק, כיוון שהמפקד האחרון שהיה פה היה בשלוש שנים קודם לכן, ואפשר לשער, אנחנו יודעים שעוד לפני המלחמה הייתה השערה, המספר, הופיע מספר שנקרא 1490, אבל שוב פעם זה מספר, אתה לא יכול לדעת מי היה פה, אלה תושבי הכפר, אתה לא יודע, היו פה חמושים מבחוץ, אתה לא יודע אם כל תושבי הכפר היו נוכחים כאן בזמן המלחמה, ולכן אילן פפה בא ואמר 1700, כדי שנבין לבד ש1700 פחות 1450 זה 250 איש שנהרגו כאן, ולכן אחרים יגידו מספר אחר לחלוטין. אנחנו עוצרים כאן את הדיון הזה. ואני רוצה לסכם לקראת התחנה הבאה שלנו. טנטורה בידינו. מבצע נמל נועד, אמרנו, לתפוס את טנטורה ולעצור בעצם את הצינור הזה שמזרים מחוף טנטורה, מנמל טנטורה, תחמושת, לוחמים, אספקה אל כפרי המשולש הקטן. על פי התוכנית הזאת, כמה ימים, כמה שבועות אחרי שטנטורה בידינו, מה שאמור לקרות לכפר המשולש הקטן, הם נחנקים. כלומר, נחנקים מבחינה צבאית.
אין יותר לוחמים שיכולים להגיע, אין יותר תחמושת. במובן הזה הם היו אמורים להבין לבד את הרמז, להניח את הנשק, והדרך לחיפה הייתה אמורה להיפתח לחלוטין. האם זה קרה? כיוון שהיום לא מסתיים עכשיו, אנחנו הולכים עכשיו לדבר על מבצע שוטר, בעקבות מבצע נמל, אתם מבינים כנראה שזה לא קרה, בניגוד לצפי, בניגוד לפחות לתקוות ולהערכות שהיו, אם מבצע טנטורה, מבצע הנמל יצליח. אז התחנה הבאה שלנו תהיה, שרידי הכפר הערבי עין רזל, בסדר? ושם נתחיל לדבר על מבצע שוטר. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו ניגש עכשיו לרכבים שלנו, נחזור חזרה לצומת עופר, כלומר, נצא, עוד פעם, נצא לכביש 4, כן, לא נגיד לתחנת דלק. כביש 4, שמאלה, צפונה, ימינה באופר, אבל לא נכנסים לתחנת דלק, אלא עולים, נפנה מיד ימינה אל הכביש שעולה למושב אופר, בסדר? קצת לפני מושב אופר, יהיה לנו מצד ימין חניון קטן, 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 יהיה לכם שם שלט קטן שאומר עוד 50 מטר יש את החניון, ושם נניח את הרכבים, ושם נעבור כבר למבצע שוטר, בסדר? אז חזרה לרכבים.